של טליה, כלבה מדהימה שלקחו אותה מ-SOS וישר זיהתה שאני אוהב כלבים ונפחה עליי אתמול פעם אחת וזהו, ועכשיו היא החברה שלי. אז זאת הגינה של טליה, פה אנחנו יושבים, אני במרחק של כל השולחן מטליה כדי לא מפאת קורונה, וכיף פה, נעים פה, והיא בדודה שלי, זה מה יותר מזה, מה צריך בן אדם, משפחה טובה.